sack. Is that all you get for your money? And it seems such a waste of time. If that's what it's all about, mama, if that's moving up, then I'm moving out. תודה לכל האורחים שהגיעו לחגוג את יום ההולדת ה-30 של גיא. אני כאבא שלו מתקשה להאמין שהוא בן 30, ואני עוד יותר מתקשה להאמין שאני אבא לילד בן 30. אבל האמת שלנו יש תפקיד משותף, שזה גישת גלים, ואנחנו, זה נותן לך תחושה ש אתה לא בגיל הזה באמת, ולא באמת נתעסק פה עם גילי 30. אני מאחל לו שיהיה לו עוד שנים רבות של אושר, שיעשה את הדברים שהוא אוהב, שיתפתח בכל התחומים שהוא מתעניין בהם. בקריירה, בחיים החברתיים שלו, ונמשיך לגלוש ביחד עד, לא יודע, אומרים שהתינוק שהגיע לגיל 150 כבר נולד, אז אני התינוק הזה. בסדר. קודם כל, שלום לכולם, תודה שהגעתם. זה כל מיני קבוצות מכל מיני כיוונים, נכון גיא? מילדות, אפילו מאטלנטה יש כאן, ואולי תיקחו את זה. מאטלנטה, ויש פה מעגלים, ויש מהעבודה הראשונה כאן, זה הפייטיקה, ומהעבודה מדאטרים, לא ראיתי, לא הכרתי עוד.
אז חלק מכם אנחנו, אתם? טוב, אז הרבה משותף יש לכם, אם זה הגיל, גם מתחתנים, מקור פה עם חלק עם ילדים. אבל עוד דבר משותף זה שכולכם מכירים את גיא, זה בטוח, או לפחות הבן או בת זוג שלכם. רציתי להגיד, שאלו אותי איך זה לחזור לארץ, אז כן, נפלא, אנחנו שמחים, תמיד יש פה את העוגן. ואחד הדברים החשובים זה להתאחד כמשפחה, ובאמת לראות את הילדים לא מרחוק, אלא ממש בבסיס זמינות יומיומית לפחות. וכן, זה מרגש, כי בעצם כל יום הולדת של ילד, אתם תחוו את זה, או כבר חווים, זה בעצם גם יום הולדת בחגיגה של ההורים שידעו אותו. בכל זאת עשינו משהו בקטע הזה בחיים, אם יש פה אחת, שתיים, שלושה. ואני מאחלת לכם... ואני מאחלת לכם לכולכם, מעבר לעבודה ולנסיעות לחול, כולכם תגורו בטח או בארץ כל החיים, אבל גם בטח יהיו כאלה שיעשו יכולת לחול, תמיד יש פה את העוגן, ולחזור תמיד לבייס. טוב חברים, צריך להרים את... אם יש לך חרצה, שערי אש זורי יפה, מחכה במורד, אולי ימים בואו ימים.